שלום. טוב, כמו שהבטחתי, אני מקליט פה סרטון שבו אני מראה איך מתחברים לחשבון ואיך עוקבים אחרי הנעשה בחשבון. אוקיי, אז אני פתחתי פה מטה-טריידר של חברת סימאפ. אוקיי, יש לי פה מטה-טריידר ריק, אין לי שום חלונות פתוחים, ובשביל להתחבר לחשבון, מה שאני אעשה, אני אלך לתפריט הפייל, אני אבחר אופציה לוגין, אני אכניס פה את השם משתמש בלוגין, ואני אכניס פה את הסיסמה בשדה פסוורד. את הסיסמה חשוב לשים לב שלפעמים מופיעות שם אותיות גדולות או קטנות, זה חשוב, יש להכניס את האותיות גדולות עם קפסלוק כמובן. ואני אבחר פה בסוג שרת, כאשר בדרך כלל יש שרת דמו ושרת ריאל, כמובן שאני אבחר את השרת ריאל האמיתי. אני אקיש פה למטה על V אם אני רוצה בפעם הבאה להתחבר לחשבון בצורה אוטומטית. ואני לוחץ בסוף על לוגין בשביל להתחבר. אוקיי, אני מחובר. אני מחובר, ואיך אני יודע שאני מחובר? לפי הפינה הימנית התחתונה הזאת שאני מראה פה עם העכבר. אני יכול לראות פה מהירות חיבור, שכרגע היא משהו סלש משהו KB, ויש לי פה את הריבוע ירוק אדום, שזה מה שאומר שאני מחובר. במקרה ואני לא מחובר לחשבון, לדוגמה אני לא הקשתי נכון את הסיסמה, אני אראה פה אחד מהשתיים, או שאני אראה פה no connection, או שאני אראה פה invalid account. עוד פעם, פה בפינה הימנית התחתונה אני אמור לראות מהירות חיבור. אם אני לא רואה פה מהירות חיבור, אלא אני רואה משהו כמו no connection או invalid account, זאת אומרת שאני פשוט לא מחובר לשרת של החברה. אוקיי? אז ברגע שהתחברתי, אני אפתח חלון שנקרא טרמינל. אני אפתח אותו מהשורה של אייקונים שמופיעה מתחת לתפריט הראשי. זה אייקון מספר 6 מצד שמאל. אוקיי, פתחתי את הטרמינל ונפתח לי חלון אופקי פה למטה. עכשיו, מה שמעניין אותי בחלון הזה זה המחיצה של טרייד. כמו שאנחנו רואים, יש לי פה מספר מחיצות, יש לי פה ג'ורנל, מיילבוקס, אלרטס, אקאונט היסטורי וטרייד. אז טרייד זה מה שחשוב לי, כי בטרייד, במילה פה בלנס, איפה שאני מראה עם העכבר עכשיו, בבלנס מופיע לי כמות הכסף בחשבון. זה כמה כסף יש לי בחשבון המסחר שלי. כמו כן, אם אני אפתח עסקאות, אז את העסקאות הפתוחות אני אראה פה בחלון הזה. כרגע אין עסקאות פתוחות, לכן כרגע אני יכול לראות רק את המצב חשבון. אוקיי, אם אני רוצה לראות את ההיסטוריה של החשבון, אני אלך למחיצה שנקראת Account History, זאת אומרת שההיסטוריה של החשבון. פה אני אראה את כל העסקאות שנעשו בחשבון מרגע פתיחתו. אם מופיעה לי פה היסטוריה חלקית, אני אלחץ פה על מקש ימני בעכבר ואני אבחר אופציה שנקראת All History, זאת אומרת שככה אני אראה את כל ההיסטוריה. ומה שעוד חשוב לי פה בחלון של ההיסטוריה זה השורה התחתונה האפורה הזאת, שבה אני יכול לראות כמה אני מרוויח בחשבון. עוד פעם, בשורה האפורה הזאת מצד שמאל אני רואה פה profit/loss נקודותיים 7,879, זאת אומרת שבחשבון הזה אנחנו מרוויחים 7,879 דולר כרגע. אנחנו יכולים לראות שהתחלנו פה מקצת פחות מ-20 וגם משכנו פה 9,000 דולר מהרווחים. הרווח נכון לעכשיו הוא בסביבות ה-8,000 דולר, קצת פחות. עוד פעם, מה שחשוב לי זה כמות הכסף אני רואה בבלנס, ואם אני הולך ל-Account History ולמטה פה מצד שמאל אני יכול לראות כמה אני מורווח בחשבון הזה. בסדר, בשביל לפתוח גרפים אני עושה את זה מפה, אני הולך לפייל, New Chart, בוחר פה את הצמד, לדוגמה יורו דולר, וככה אני יכול לראות את השוק. עכשיו זה עוד פעם, מפה בעצם מתנהל המסחר, לכן צריך לעשות את זה ממש בזהירות רבה מאוד, כי לחיצה לא נכונה על דברים בטעות יכולה פה להביא לפתיחת עסקה וזה מסוכן. אוקיי, אז מאוד בזהירות עם הדבר הזה. ובשביל לראות רשימה של חשבונות, במקרה ויש לי מספר חשבונות, אז אני יכול לראות את זה מפה. אני אלך לאייקון הזה שנקרא Navigator, ופה אני רואה את החשבונות במחיצה שנקראת Accounts. עוד פעם Accounts,
לחצתי ואני רואה את כל החשבונות. עכשיו זה יותר חשוב למי שלדוגמה יש לו מספר חשבונות בחברה מסוימת, אז למי שיש חשבון אחד, אז אין לו שום עניין לראות רק את החשבון הזה מפה. אוקיי, אז בעצם פה אני יכול לראות את החשבון שם של משפחה. אוקיי, מהמחיצה הזאת. אוקיי, טוב, זהו בעצם. זהו, להתראות.